בים התחתון. כשהבאתי שאני אגיע, אני אקרא אותם! אני לא! באלוהים, אלוהים, אלוהים! אתם הולכים להוציא לאחד אחד את הגרון מהאוויר. גרון מהאוויר? הייתי לרדה, זה הרבה זמן. הזמן האחרון שלך חצב על הג'ורן לגדור, שם על הרבה זמן, אבל לא מניעו, אני אומר, שם שוב על החלטה, ושם על החלטה, ואני לא רוצה לך, טוב, שוב על החלטה, טוב, שוב על החלטה, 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 שוב על החלטה. תקשיב, מוכן לעשות את זה חלק ונעתי כמו שאנחנו יודעים. כמו על פרופין נמוך אחר כך. נשמע רק כך, נשמע רק כך באמצע. לא יודע איזה עוד, תקשיב. בואי לך, שואי, עזרו בו, קום לפה, מהר! אתה בסדר? שלום בלה. די, איזה פגעים הזה? מה? למה אתם דורגים אבל? עכשיו תקשיב, אני יודע מי רצח סאסון דתי. פגעת בבחורה הזאת? אני לא פגעתי! חיים מוציא אמנו! לא פגעתי! הוא מצחיק אותי, הוא נהיה אדום כמו זמני. כסף ודיבורים זה מקובל. הוא צחק, הוא צחק, ואימא שלו צחק. כסף ודיבורים זה מקובל. נגעת בחברות שלי? לא נגעתי בחברות. לא, הוא צחק, אימא שלי הייתי רציני עכשיו. למה? בחורה יותר דחוף. יותר דחוף? למה? אבי הבן דולה זה האלה מחוץ, הבן דולה אבי נכנסתי עם הראש הזה שלו. אבי! הוא שלח אותך! כמידע... די, אבי, די! איזה בן דולה, די! למה? שלום ג'קי קדוש, מה נשמע? שלום אלגון זו, הלך תאמין לי. אני אומר לך, רואים לי דם בלילה, למה אתה צריך? אלגונדו נרצח אבא שלכם! אם אתה רוצה, סוגר את נדיח! די, אבל די, קשי, אתה שם מתחיל לדחוף! בן צ'ונה שרנותה! אם אתה רוצה מוריד את אותו הוא דפק את הראש! אללהו אכבר! מי אתה יורק, יא מניאק? תזונה. אתה משתגרה שם. שואה,
אני יודע מה שאני יודע. מה אתה שואל? נו, מה שתגיד. חד חד מניה. זה מה שאני חושב. חד מניה. אתה מקנן אותי במצב שלא יכול מקנן! אתה מוסי בוגד מניה. זה מקנן. אתה לא יכול מקנן! די, אבל אה, אתה לא תגיד לי. אבל לא, אה, אתה לא תגיד לי. يلا خشموه شوف والله حصل في العيد في شيء يا بنزه ما يلا شوف شوف ما فيش حاجه خلاص شوف يا مانيا الله גדליה, מרזיקים לי, גדליה! יואו, זה גודל, הוא יסם בה, תראה איזה בן אדם ענה. אני לא מאמין, תראה. כוחבא! כוחבא! אני פה, אבא! ננסי, הגמד החוצה! הם מרביצים לי! כוחבא! מה, אבא? אני פה! מה קרה, נשמה? שום דבר! בואי הנה מיד! אני באה, בובי! אה, בן שושן. אבא, אחרוך, אני אוכל הליכה של בת יען, מה? למה, הגשתי, נו. טוב, איזה... תראי מה זה קרה. זה לא? מה אתם צלמים לדעת עליו? לא. מקום גונה. הלכת לקחת לי את הפרק. טוב, טוב, כל לקחת לי את הפרק. יאללה. I'm a venereal disease, like I'm in stroke. I'm a pencil and leaf on the sheet of the tablet in my mind. Cause I don't write shit, cause I ain't got time for my second minute. I'll smoke to the O, mighty dollar in the O, mighty power up at you. What's the stuff for the sun? Now the whole motherfucker come out of my surprise. I'm gonna breathe, pussy pop it till I got my heart. תצמית על הפן, נו! ושאו, פליפו! So when she asked for the money, when you threw, don't be surprised, bitch. And it ain't trickin' if you got it. But you like a bitch with no ass, you ain't got shit. Motherfucker, I'm ill.